תושבי מטה בנימין מרכינים ראשם עם נפילתו של גיבור ישראל נועם רז, השם ייקום דמו. נועם, ממקימי היישוב קידה, נטע כאן כרמים, בנה בתים, שתל ופיתח את חבל הארץ הזה. נועם שירת בימם 23 שנה והותיר אחריו את אשתו אפרת ושישה ילדים. המועצה והיישוב יעשו הכל כדי לעטוף את המשפחה ולהמשיך לבנות ולהרחיב את הפעילות, את הנטיעות ואת הבנייה שנועם החל.